היי, שלום וברכה. עכשיו אנחנו עומדים לפני 17 בתמוז יום חמישי בעזרת השם. אחר כך 3 שבועות, יש לנו 9 באב, בעזרת השם יהיה קיץ בריא, וכל העצמות והימים הקשים האלה יהפכו בעזרת השם לששון ושמחה, כמו שהבטח בעזרת השם. הגאולה עוד מעט בדרך, מגיעה, אנחנו ממש על המפתח לדלת. רציתי בפרשה, יש נושא מסוים שאולי יתיישב יפה, אולי זה קשור איכשהו לשלושת השבועות, שאנחנו מתקרבים 17 בתמוז ואחר כך 3 שבועות. בנות צלופחד, כשבאו למשה להתלונן, איפה החלק שלנו? הרי אביהם נפטר והארץ התחלקה רק לזכרים לבנים, והם שואלים מה, בגלל שאבא שלו נהרג, והם מזכירים אותו משה, מזכירים למשה שהוא לא נהרג בגלל חטא, לא עם בני קורח, לא עם המרגלים, הוא מת בחטאו, ומה יהיה איתנו? 5 בנות, מה נעשה? אנחנו לא נקבל חלק בנחלה בארץ ישראל של האבא שלנו? אז משה לקח אותם, בוא ניקח את המשפט שלהם לקדוש ברוך הוא. אז יש הרבה מפרשים, הרבי עומד על זה, איך בדיוק, רש"י מביא שם 2 הסברים, אחד שמשה שכח, נתעלמה ממנו ההלכה, הסבר השני בגלל שללמד, כדי להביא להם זכות להוסיף את הנושא הזה בגלל הכבוד והבנות המיוחדות האלה. ואז הוסיפו את הפרשה לכבודן. אבל לא ניגע בנושא הזה, אני רוצה להגיע לרש"י. רש"י אומר, הוא מזכיר, שיש מחלוקת, מי זה היה אביהם כשאומרים שהוא לא מת בחטא של קורח ולא בחטא המרגלים, הוא בחטא בחטאו. אז הוא מביא את הגמרא שבמסכת שבת. יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי שמעון. רבי עקיבא אומר, מי זה היה, במה הוא נפטר? המקושש שהתורה מספרת עליו בשבת, כשהוא נהרג, לא ידעו מה לעשות איתו, אז מקושש יוצאים בשבת, חילל שבת, אז הוא נהרג בגלל זה. ורבי שמעון אומר, ככה רש"י מציין, על המעפילים, הוא נהרג עם המעפילים. בואו נראה מה קרה שם, בשתי המקרים האלה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא אחר כך אומר להם, למשה, בסדר, מגיע להם נחלה. ואז, ברוך השם, הכל בסדר. בואו ניגע בשתי הנקודות האלה במחלוקת, מקושש עצים. מי זה הצלופחד? האביהם קוראים לו צלופחד. מקושש עצים והמעפילים האלה. מה קרה שם? על מקושש עצים מסופר שזה היה פעם ראשונה אחרי שמתן תורה, וצלופחד היה בעצם צדיק, והוא רצה ללמד שכל המצוות הם בעצם, זה רציני, זה ביזנס רציני, באמת צריך לקחת את זה לתשומת לב, והמחלל שבת יש את מה שהתורה אומרת. הוא רצה בדמו, בעצמו, להראות שזה קורה. כאילו לזכות את הרבים, הוא מסר את נפשו בשביל להציל את עם ישראל. יש ככה דעה שאומרת שזה ככה היה. עכשיו בואו נראה מה קרה למעפילים. מי זה מעפילים? אתם זוכרים, בנוגע לפרשת המרגלים, כשמשה רבנו כעס עליהם ואמר להם מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שהם לא יכנסו לארץ ישראל וכולם ימותו במדבר, מה הם עשו? הם החליטו בכל זאת לעלות לארץ ישראל. משה אומר להם, גמרנו, אין לכם הוראה לעלות, לא תצליחו לעלות. למה הם הלכו בכל זאת? עוד פעם, מסרו את נפשם, מתאבדים, מה קרה? למה? ובאמת נהרגו שם. צלופחד היה אחד מהם, לפי הדעה של רבי שמעון. למה? משה אמר להם לא לעלות. זה היה מיד אחרי חטא המרגלים, קוראים לו מעפילים, אולי נביא שם את החומש ונראה לכם את זה בפנים. למה עלו? אני לא מצאתי בשום מקום שנוגע בדבר הזה. האמת היא כן מצאתי בחתם סופר שהוא מסביר שהם בכוונה עלו כשהם ידעו שזה לא הזמן והם יהרגו, כי הם רצו לעשות תשובה. יש פתגם ידוע שכל מה שבעל הבית אומר לך עשה חוץ מצא. עכשיו, ולמה דווקא ידעו שהם הולכים להיהרג ועלו לארץ ישראל ובאמת קדשו אותם, ככה התורה אומרת, הרגו אותם, כדי לכפר על הרעיון שהם לא רצו לעלות לארץ ישראל.
כי הם הלכו יחד עם המרגלים, ואז הם רצו להוכיח ולעשות תשובה שהם כן הולכים, אפילו שיהרגו. זה חתם סופר ראיתי במקרה, אבל, לא במקרה, הכל משגחה פרטית. אבל, צריך להבין את זה. זה מתחבר לי לשאר דברים בחסידות. בואו נחבר את זה אולי. נבין את זה קצת יותר עם טעם. האומר, אחטא ואשוב, אין מסייעים בידו. אבל אם דחק, מקבלים את התשובה. זאת אומרת, אומרים לו, אחד שעושה עבירה, והוא אומר, אני אעשה אחר כך תשובה, אני אסדר את זה כבר. זאת אומרת, הוא מתכנן את העבירה כבר על חשבון התשובה שיעשה אחר כך. אז לא נותנים לו אפשרות לעשות תשובה. אבל אם דחק, בכל זאת עשה תשובה, מקבלים, כי תשובה זה תשובה. הקדוש ברוך הוא מקבל שווים. אבל מה היה במינה ומה היה המסקנה? לא רצית לקבל את התשובה בהתחלה ועכשיו כן, אז תחליט, כן או לא, איך זה עובד, מה קרה פה? שמעתי באחד המשפיעים בחב"ד שמסביר את הרעיון הזה, ולפי זה באמת מתיישב הרבה דברים בתורה, הרבה דברים בעולם בעצם. הוא אומר, האומר אחטא ואשוב אין מסיימים באותו, אבל אם דחק מקבלים. מה זאת אומרת אם דחק? אומרים לו, אתה תעשה תשובה, לא נקבל את התשובה שלך. לא שווה התשובה שלך. אז מה הוא אומר? בסדר, אני אעשה תשובה בכל זאת, אל תקבל את התשובה שלי. למה זה עובד? למה כתוב שזה עובד? למה? הרי מה היה החטא שלו מלכתחילה? הוא עשה חשבון בשכל שהוא יעשה את העבירה ויעשה אחר כך תשובה. הוא חשבן פה שהעבירה נוצרה בגלל החשבון שהוא עשה. עכשיו, ברגע שהוא אומרים לו, אל תבוא, אין תשובה בשבילך, לך הביתה. והוא בכל זאת עושה תשובה, מה הוא עשה פה בעצם? הוא ביטל את המחשבה שהיה לו בהתחלה. בהתחלה הוא עשה חשבון כדי לעשות את העבירה, עכשיו הוא לא עושה חשבון ועושה מצווה גם אם יזרקו אותו מהמדרגות. זאת אומרת, הוא עוקר מלכתחילה את הסיבה לעבירה. אז מובן בנוגע למרגלים. הסיבה הייתה לא לעלות לארץ בגלל המרגלים. הם נגעו באותה נקודה שלא לעלות לארץ וכן עלו, אפילו שלא יקבלו אותם. משה אומר להם לא לקבל, אנחנו לא נקבל אתכם. לא יהיה טוב, נהרג. אבל הם רצו את התשובה. כי זה נוגע בעיקרון שמלכתחילה מבטלים את הסיבה של העבירה. לפי זה גם מתיישב בנוגע לאסתר. הרי מה אסתר אמרה להם? הרקע הסיפור של פורים, אתם יודעים כבר. אסתר אמרה לצום עליי, אתם תצום, אני גם אצום 3 ימים וניכנס. אתם פעם ראיתם מישהו אחרי 3 ימים שצם, התקרבתם קצת אליו, אירחתם? זה לא נורמלי, והיא צריכה ככה לגשת למלך. מה קרה שם? כי מקור העבירה שהייתה לעם ישראל, שעל זה קיבלו את הגזרה, שהם השתתפו בסעודת אחשוורוש. מה קרה באחשוורוש? השתתפו, אז מה, אכלו? לא. כי הם חשבו שהם חברמנים, הם מחוברים למלכות, מחוברים לממשלה, יש להם קשרים, הם סמכו על העניינים שהם חברמנים. יש לנו קשר עם זה, קשר עם זה, שכחו את השם. הם יודעים מה קורה פה. עשו חשבונות עם כל הזה, הם סומכים על עצמם, בסדר. לכן נגזרה עליהם. בסדר, אם אתם סומכים על עצמכם, תסתדרו לבד. כבשה בין 70 זאבים, הזאבים טורפים אותם. אנחנו כבשה, עם ישראל, עם קטן, נשאיר אותך לבד להסתדר בלי השם, והזאבים יאכלו אותך. אז מה אסתר עשתה? היא ביטלה את הסיבה לבעיה. 3 ימים לצום תבוא לפני המלך לשכנע אותו, הוא ירח אותם, לא שייך. אז מה? היא עשתה את כל זה בכוונה כדי להישען על השם. היא יקרה את הסיבה לבעיה, וככה התבטל הסיבה, התבטל התוצאה. אז אולי זה הסיבה בשני המקרים האלה שרש"י מציין, של חילול שבת, לזכות את הרבים על ידי זה שיראו ויראו ששבת זה רציני, עובדה שהרגו אותו, אבל הרגו אותו וקיבל על זה עונש ויקבל על זה מי יודע מה, אבל הוא עשה כאילו לזכות את ישראל. כמה מספרים גם כן האדם הראשון, מדובר על דוד, יש הרבה מקרים כאלה בתורה, בהזדמנות אולי נדבר על זה. והמקרה השני של המעפילים זה גם כן אותו דבר. לכן שתי המקרים האלה זה עניין של כאילו למעליותה. לכן בנות צלופחד אומרים, ציינו דווקא את הדברים האלה, שזה לא בעצם חטא, זה בעצם אפילו מעלה.
ובאמת הם היו בנות מיוחדות, התורה מאוד מייחסת אותם, לפעמים מספרת אותם בצורה ישר והפוך, כדי להראות שכולם היו טובות, כולם היו מיוחדות. זה הבנות של צלופחד, כנראה היה איש מיוחד. יום טוב, קיץ בריא, שנוכל כולנו לעבור את הקיץ הזה בשלום, בשמחה, ושיהיה בשורות טובות.